במושג גומל חסד יש איזושהי בעייתיות, הייתי רוצה לפענח אותה. גומל, לגומל יש שני משמעויות, יש גומל משיב וגומל גמילה. משפר גומל מה? גומל זה משיב או במובן של גמילה. אם זה במובן של גומל, אז זה משיב חסד, אז אני יכול קצת להבין, למרות שאני לא כך מבין מה עשינו לבורא, או באיזה אופן אנחנו מושבים על החסד שעשינו לו. ואם זה במובן של גמילה, זה בכלל סותר, גמילה וחסד. אז ואיך אני מבחין בשוני בין שני המושגים האלה? לא כתוב בדיוק אותו דבר. אז קודם, במובן פשוט, אם אדם לא יכול להיגמל מהרצון לקבל של עצמו, הוא לא יכול להיות גומל חסד. יכול להיות שלי להיות גומל עם זה שאני יכול להיגמל מעצמי, הכוזב שרוצה רק לקבל לעצמו. עוד צריך לומר שהגומל הוא גומל, זה עוד גימל שבא לפני הדלת, שהיא גומלת לדל. כל החסד שאדם צריך לעשות זה להביא את נפשו או את נשמתו למציאות שונה מהמציאות שהייתה בקודם, וזה נקרא גלגול, גלגול נשמות, גלגול גימטרי החסד. והחסד הוא שאני יכול להביא את עצמי למקום שונה מהמקום שהייתי בו קודם. מי אהבה עצמית שמנה אני צריך להיגמל, מה האנוכיות או הגאווה שמנה אני צריך להיגמל, להיות גומל חסד למי? לדל. הגומל לא עומד בפני עצמו, גומל חסד לדל, שדל הוא תמיד דל באמונה. דל באמונה זה כמו בבבל, שבבל זה גימטריה דל, שכשאדם דל באמונה זה מכיוון שהוא לא קשור בקשר אמיתי לבורא. והיכולת שלי להיות גומל חסד היא בכך שאני אשנה את טבעי ויהיה משפיע ולא רק מקבל. זה הגמילת חסד הגדולה, ואז אני יכול להגיע להיות בוחר אמיתי. כל עוד שלא נגמלתי מעצמי, ואני כל כולי רק בתוך עצמי, וכל הזמן מעניין אותי רק מה ייתנו לי, ומה יהיה איתי, ומה איתי, מה איתי, מה איתי, אז אני אדם מכור לרצונות האנוכיים והגשמיים שלי. ולכן אני לא יכול באמת לתת. כל מה שאני נותן זה רק לעצמי. אז אתה רואה קשר חזק בין להיות גומל חסד לבין זה שאני צריך להיגמל מעצמי. עוד צריך לומר שאם אדם גומל לחברו, נותן לחברו, אז הוא גומל לו על מה שהוא נתן לו. והגומל צריך להיות על נקודת הקשר שיש בין השניים. כאשר אדם גומל חסד, זה השלב הראשון שבו הוא יכול להגיע למטרה שלו, שהיא מטרת הבריאה. ואולי רמז בכך שגמל זה גימטריה 73, ועם הכולל, דהיינו לעתיד לבוא, תמיד הכל מראה לעתיד לבוא, הוא בחינת 74, שהוא בחינת אחדתם. שאחדתם זה שם אלוקים עם האותיות המוקדמות, שזה מראה על קטנות למדרגת חיה, שהיא ההתחלה כדי להגיע למדרגת חיה שהיא מוחין דהולדה, שהיא המוחין של מטרת הבריאה. לכן בלי להיות גומל חסד אתה לא יכול להיות אדם אמיתי. אז הבנו שאנחנו צריכים להיגמל מעצמנו, להשפיע, שההשפעה היא של מדרגת חסד להיות דל. החסד אומר שאני צריך להיות מגולגל ממצב אחד למצב אחר כדי להיות יותר אוהב השם, וזה מתחיל מקטנות דחיה, דהיינו מהיכולת שלי להיות משפיע אני מגיע לקטנות דחיה כדי להגיע למטרת הבריאה, שאז אני אוכל להיות אדם יותר שלם ואוהב את בורא. עוד צריך לומר שהגימל היא העבדה של האדם בחייו, שהעבדה זה א' ב'
אחר כך דלת והי. חסר באמצע את האות גימל. שהגימל זה מה שאדם צריך לחפש בחייו. אין לו דבר אחר שנמצא הפקר בעולם, חוץ מאשר גומל חסד. ואם רוצה לחפש ולמצוא משהו בחיים שיש שייך לו, זה רק גומל חסד. הכל שייך לבורא חוץ מזה. רק את זה הוא יכול להשיג. כל דבר אחר זה לא שלו. השיג ממון, השיג גישה, השיג בתים, השיג כבוד, שום דבר לא שלו. מה שלו? רק הגימל, רק הגומל חסד. אם את זה הוא משיג את הגימל הזה, אז הוא יודע שיש לו משהו משלו. ולכן, היות ואנחנו צריכים לחבר את זה עם הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אז אי אפשר להיות גומל חסד אמיתי בלי יראת שמיים. ומה זה שמיים? זה התכלית של האדם. יראה זה החשש, הפחד של האדם. ממה הוא צריך לפחד? מזה שהוא לא מגיע לתכליתו. ושמיים זה כנגד הקדוש ברוך הוא. ושמיים זה כנגד השפעה, לעומת הארץ שזה כנגד קבלה. לא יראה ארץ, אלא יראה שמיים. יראת שמיים זה אומר שאני ירא שמא אני לא אגיע לתכליתי. מה היה התכלית שלי? לקבל את ההטבה השלמה והיותי אוהב את השם. לכן, למצוא את הגימל הזה, זה להיות ביראת שמיים, ולא לעשות גמחים חיצוניים. יכול להיות שזה עוזר, אבל מה התפקיד שלי? להגיע ליראת שמיים, שזה הגומל חסד, לקנות את בחינת האמונה. כי יראה קונה אמונה. וזו האמונה שאני צריך לקנות, כדי להגיע להיות גומל חסד, ואז דרך זה גם להגיע לאהבת השם, שהיא מדרגת ההולדה.